שלום לכולם, אני איתכם גיים פארטי אייל, והיום אנחנו בפרק אחרון במיינקראפט. אנחנו הולכים לחגוג בבית שלנו, לא יודע, נשתה איזה וויסקי, נלך אחר כך לעשות משהו. טוב, בוא מיכה. אני כבר הכרתי לכם את הבית של העקרבים שלנו. יש פה 1, 2, 3, 4, 5 עקרבים. אוקיי. מיכה, אתה קנית אחד? כן. שמת אותו? שמת אותו כבר? עכשיו אני שם. כן, עוד הקרב. יאללה. אז בוא נלך לחגוג. בוא, מה? איך עברת דרך בלוק? לא עברתי דרך בלוק. עברת דרך בלוק. עברתי פה. אני רציתי שראיתי, יש לי באג. טוב, אז בוא לבית שלנו. ולמה עשית R וגם למה אני עשיתי R? ככה, בוא. טוב, הנה הבית שלנו, ככה הבנייה שלנו מתקדמת. אבל היום אנחנו לא נתנה במיוחד, כי היום זה פרק אחרון וסתם נעשה איזה סוגים או משהו. טוב, בוא. מיכה. טוב, בוא. קפץ עליי! אוי, מיכה. טוב, אנחנו כאן לבד, כן. זה טוב, לקחתי לך את המיטה. היי! איזה מעניין מה אתה רחוק. רגע, נתקע לי. ביי. די. תביא את המיטה כבר! חיפשתי קודם. מה? קיצר, בוא נעשה את זה, מיכה. את מה? בוא נעשה את זה. רגע, תעשה לי את זה. אבל רגע, תסגור את הדלת. סגרתי. יאללה. איך אתה ישן? רגע, חכה, אני חייב. זה טוב כל כך! זה נעים לי! אני אוהב! מישהו נכנס! אוקיי, מקסימום נגמרה הפרטיות. לא צריך. טוב, בוא נופיע כאן. בוא נראה. וואי, הוא זומבי. מה הוא? הוא זומבי, בוא סתכל, מתבררים הוא זומבי. בוא נסגור אותו בדלת. אוקיי, אני עושה ככה. תצא מכאן. איזה קאטה, תסתכלו יוטיוב, הוא זומבי. מוז'נה ויצבה. הוא רוצה לחיות איתנו. בוא נגיד לו סקייפ. טוב, אז בוא לקראת הפרק האחרון, נשתה וויסקי. נראה לי יש לו סקייפ. טוב, בוא נראה איך יש לו וויסקי, בוא. טוב. בוא נעשה את זה. רגע, אני לוקח את הוויסקי רגע. יאללה. אני כבר סיימתי את שלי. רגע, אני מסיים. סיימתי. אני לא יכול לעשות את זה. טוב, אנחנו שתינו וויסקי עכשיו. טוב, יאללה, עכשיו בואו נעשה את הפינת לפוצץ את העקרבים. ככה אני קורא לזה. אוי, לילה, בוא נלך לישון. סליחה, יוטיוב, אנחנו חייבים ללכת לישון כי אנחנו ממש עייפים, נכון? יש לילה. אנחנו עשינו כל כך הרבה דברים היום. אנחנו אפילו קפצנו אחד על השני. טוב, אז יש לנו קצת פרטיות אוי! בוא נעשה לא! אתה לא! לא, חכה. אוף מפה! חכה. אתה הומלס עכשיו. בוא נעשה את זה וביחד. בוא תקפוץ עליי. לא תקפוץ, נו. רגע, שנייה, תעצור שנייה את הסרטון. זה טוב. טוב, אז לילה טוב, אנחנו הולכנו לישון, אנחנו נחזור אליכם שיהיה בוקר. בוקר טוב לכולם, אנחנו קמנו היום במצב רוח טוב מאוד. בואי נשתה קצת בירה.
הנה הבירה. שתינו. ועכשיו הולכים לעשות את מה שרצינו, בוא. תסתכלו. בגלל שאנחנו לא נשחק יותר במשחק הזה, כאילו, הרבה זמן, אז אנחנו נהרוס כאן את כל מה שבנינו. אחי, נו בוא שנייה, די כבר, נשבר אני יוצא מהשרה. מה אתה רוצה? אתה כל שנייה עושה ככה שאני יכול לשבור בלוקים. הנה, ועכשיו? עכשיו כן. טוב, בוא. מה? איך עברת אבל? טוב, קיצר, בוא לפה, תעמוד כאן. איך? יש שם את הסולם. בוא. לא סולם, מדרגות. עכשיו אתם רוצים לראות משהו יפה? הנה יש לנו כאן צופה אחד. שים C. חליפים לזה. לא, תשאיר את המינה שלך לבית שלנו. מה להשאיר? תשאיר את המינה שלך לבית שלנו. נו, אז תעשו, וואי, די כבר. לקחתי לך את המינה. חכה שנייה. אני שם אותה בבית, אל תיגע במינה שלי, סבבה? סבבה. אני שם אותה וכל הבית יתפוצץ? לא, אנחנו נפוצץ חדר. אנחנו אחר כך נפוצץ. אבל אחי, אם יש כאלה שרוצים להמשיך את הסדרה. נמשיך, לא נעשה 0, לא נשמור את זה. סתם לא יפה. טוב, בואו סתכלו. אז חכה, תעשה עכשיו 0. עשיתי. סבו. רגע. 10. מה? הנה, זהו. כל מה שעשינו בינתיים, הכל נשמר. עכשיו, בואו סתכל. תסתכלו. עכשיו אני אתפוצץ. זה היה טוב. טוב, עכשיו אנחנו נצטרך להרוג את הקרבים. אנחנו מוצאים אותם להורג. 3, 4, ניחה. 3, 4, קפוץ עליהם! לזונות. בוא לפה. מה זה עושים סקס? בוא לפה, יש פרמות. אופה, יממות, המזדהים בתחת. בוא לפה. עוד אחד מת. הוא מנסה לברוח. אני לא יכול להרביץ להם. זהו. מתו. יאללה, בוא עכשיו לבית. בביי. אנחנו נפוצץ את המינה השנייה בחדר הזה. בואו תסתכלו. התחלתי, זוז מפה, זוז. בואו תסתכלו. מה? מתעצלנו באוויר, אחי. טוב, עכשיו יש לך עוד אחד? כן, שמתי אותו פה. עכשיו נפוצץ בדיוק באמצע. יוטיוב. כל מה שעשינו עליו. לא אני אומרת לעשות את זה. 3, 4. אוי. טוב, אז ככה דפקנו את זה. דפקנו גם את הבית שלנו. תסתכלו. מה זה? כאילו קסם נפל על הבית שלנו. וגם לפה. אתה לא יכול לשבור בלוקים, לא יודע, אתה יכול, הנה, אתם רואים מה יכול. מה אתם עושים את הסרט? קודם לא הייתי יכול, הנה עכשיו אני לא יכול. עכשיו כן. עוד אחד מזדהים בתחת נכנס. אתה יכול? אתה יכול להרוס בלוקים? עכשיו כן. טוב, קיצר. מה, עכשיו... אוקיי, אני רוצה לעשות משהו לסיום. עכשיו בואו סתכלו, עכשיו אנחנו נראה לכם איפה הכבנו את הגביע. כי אתם רואים שם... נראה לי אתם כבר יכולים לזאת לפי המגדל בולבול הענק הזה. כן. חכה, תראה להם בינתיים יש שם איזה איש אחד שנפתס. שם הכבנו את הזה, אבל אנחנו לא... יואו, יש זכוכית בצבע סגול. לא אומרים איפה... מה זכוכית? איזה קטלה.
למה? אל תהרוס, זה שיבנה לנו, נו, למה, נו, אני אעשה שלא תוכל זה ולבנות, אני מבטיח לך. בוא נראה, נו, שישפר לנו את הבית, נו. סבבה. אבל מה, אחר כך נעשה F10? לא, סתם, לא יופי. בוא נראה מה הוא כבר יכול לבנות. הוא בטח ראה את הבית שלנו כבר. שילי. איזה קטלה זה נראה, סתכל. וואי, שיט, היינו חייבים להחביא את הזה כאן. את הגביע. אף אחד לא היה מגלים. טוב, בוא נשען. בוא נשען, הבן זונה, שלמות. יאללה, בוא תעשה לנו מושז. אבל בוא נראה לו את הזה. ובוא נראה לצופים את איך שאפשר, כאילו זה. קיצר, בוא תעזור לי. שלום. חלאס. מה, אתה דבנו בוא, נו. טוב, לא בא לך לא צריך, אני מראה לצופים. מה? בוא סתכל. בוא תעזור לי לחפור כאן בו. איפה? בתחת, נו. זה אתה פה, איפה? בלבלתי, איפה אתה? בוא, נו, מתחת לאדמה, בוא. נכון איפה שפוצצנו את הזה? שם. אתה בא? בוא. בוא תעזור להרוס. אני לא יכול, עשית כמה שאני לא יכול לשבור. מה? תנדור. הנה עכשיו. עדיין לא. שקרן אחי? נו דרך, עכשיו כן. חכה? עכשיו לא. עכשיו. עדיין לא. עכשיו. עכשיו כן. בוא. אוקיי, אל תפיל אותי איתך! מה אתה... לא, אבל אנחנו הולכים למטה, יא דפוק. זוז מהגופה שלי. הם רואים לי. בוא נעשה עכשיו ככה שהוא לא יכול להיכנס. מה? נו קיצר, תבנה, נו. אני בטוח שאתם סקרנים לראות מה יש מתחת לאדמה, גם אנחנו סקרנים, אנחנו אולי שיפרו פה משהו. נו, כבר תחפור. הנה, כמו שאתם רואים כאן זה סוף העולם. אתם רואים יש כבר... אני מתפשט. אז תשמעו, זה הפרק האחרון שלנו כמו שאמרנו במיינקראפט. אחרי הפרק הזה אנחנו נחזור לסלנדר, קצת נשחק, נאסוף את הפתקים וכל זה. אז הנה עצי, בוא נלך את זה עוד פעם. ראיתם אז היה צריכים איזה דבר כזה שאם אתה עובר מחוץ לעולם אז אחר כך אנחנו נאסוף זה ונאסוף קצת פתקים וכל זה. ככה, שיט! עוד אחד זומבי, מה זה? זכרתי ששמתי שם למה. יש, הוא מת? עוד מישהו נכנס. אוי, יש לי רעיון. טוב, לא משנה, אין זמן. טוב, אז תשמעו יוטיוב. אז אם בא לכם שאנחנו נמשיך במיינקראפט וזה, אז תכתבו למטה. אם בא לכם שאנחנו נלך לסלנדר, אז גם תכתבו. אז אנחנו בינתיים הולכים לסלנדר. אז בינתיים, שכחתי להגיד שבפרק הבא אנחנו כבר מחליפים אינטרו. כאילו, כל פעם שאנחנו עוברים משחק אנחנו מחליפים אינטרו, נכון? אז הפעם באינטרו שלנו אנחנו נשים מוזיקה והכל. טוב, אז ביי, נתפגש בסרטון.